שלום וברכה לכל המאזינים היקרים, הנכבדים. נגיד איזה חידוש לפרשת השבוע, פרשת וירא. הנושא המעניין מאוד, שאני חושב שהוא גולת הכותרת בפרשת וירא, הלא כולם הסכימו שזה פרשת העקדה. פרשת העקדה, נקרא את הפסוקים ונראה מה אפשר לבאר, איזה ביאורים נפלאים בפסוקים הללו. אחר הדברים האלה והאלוקים נישא את אברהם. ויאמר אליו אברהם ויאמר הנני. ויאמר קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק ולך לך אל ארץ המוריה ועלה ושם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו ויקח את שני נעריו איתו ואת יצחק בנו, ויבקע עצי עולה ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו האלוקים. חז"ל אומרים שהמעניין הוא שיש פעמיים לך לך. יש לנו את פרשת לך לך, לך לך מארצך, מולדתך ומבית אביך, ויש לך מאידך גיסא, לך לך אל ארץ המוריה, שזה פרשת העקדה. וחז"ל שואלים, מה הניסיון היותר גדול? ככה מובא במדרש, לך לך הראשון או הלך לך האחרון? והם משיבים שזה לך לך האחרון של העקדה. עוד נקודה מעניינת שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, קח נא את בנך. מה זה קח נא? קח נא פירושו בבקשה ממך, קח את בנך. אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, בבקשה עמוד בניסיון הזה, כדי שלא יגידו ששאר הניסיונות, מה שעמדת בהם, זה לא שווה. ולכאורה, האם נזלזל חלילה בניסיונות שעמד בהם אברהם אבינו? מה יש בפרשת העקדה שאם לא יעמוד אברהם בניסיון של פרשת העקדה, כל שאר הניסיונות בטלים? 10 ניסיונות מתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם? וכי אם הוא בניסיון העשירי לא היה עומד, אז לא היינו יכולים לכתוב את הפסקה הזאת. 9 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולן. יש כאן הרבה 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 שאלות. נוסף לכך, שאלה נוספת, איפה יצחק בתמונה? למה כלפי יצחק זה לא נקרא ניסיון? יצחק בן 37, לא איזה ילד בן 7, אלא בן 37. וילד בן 37 ש... שואל את אבא שלו לאן הולכים, ואבא שלו אומר לו, אלוהים יראה לו עשה לעולה, והלכו שניהם יחדיו, והוא מסכים. והמדרש אומר שהוא אומר לאבא שלו, אבא תעקוד אותי, תקשור אותי היטב היטב, שלא ייפסל הקורבן. מה קורה פה? מדוע התורה מדגישה והאלוקים ניסה את אברהם? שהניסיון היה רק ניסיון בשביל אברהם אבינו? מה עוד שבמדרש כתוב, אחר הדברים האלה, מה זה אחר הדברים האלה? אחר הוויכוח שהיה בין ישמעאל לבין יצחק אבינו. שישמעאל אומר לו, אני עשיתי ברית מילה, בן י' ג', אתה היית תינוק, בן 8 ימים. ואומר לו יצחק, מה אם היו אומרים לי שאני אעקד, גם את זה הייתי מסכים. מיד אחר הדברים האלה, זאת אומרת, שבגלל הוויכוח והדיאלוג שהיה ליצחק עם ישמעאל, משם נגזר העניין הזה של הניסיון לאברהם אבינו. המפרשים התקשו מאוד לבאר את עניין של פרשת העקדה. לא נאריך עכשיו במה שכל המפרשים אומרים, אבל אני חושב שדברי הזוהר הקדוש מאירים את העיניים ומבארים את הדברים. כתוב בזוהר הקדוש שמידתו של אברהם אבינו זוהי מידה של מידת החסד. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, שנשבעת לאבותינו ממקדם. אם כן, אם אברהם אבינו זה מידת החסד, וכך רואים לאורך הפרשה, פרשת וירא יש בה את עניין החסד, הכנסת האורחים של אברהם אבינו זה עניין של חסד, לוט מכניס אורחים, הוא למד את זה מאברהם, הבינו את העניין של החסד. אומר הזוהר הקדוש, במילים שלנו, בשפה שלנו, עד עכשיו כל הניסיונות שעומד אברהם, הבינו,
זה ניסיונות שהם ניסיונות ששייכים למידת החסד של אברהם אבינו. ובמידת החסד, אברהם אבינו הוא מה שנקרא, הוא הנאמבר וואן. הוא מספר אחת. אי אפשר עליו. אתה לא יכול לנסות אותו בניסיונות של חסד. חסד זה אברהם אבינו. אם ככה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת ניסיון, ומהו ניסיון? נתת נס להתנוסס. ניסיון מלשון נס, להרים אותו על נס, להרים אותו גבוה. הקדוש ברוך הוא רוצה להרים את אברהם אבינו לרום המעלות, לרום הפסגה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני רוצה לעלות אותו לרום הפסגה, אני חייב לתת לו ניסיון כזה, שהוא נגד הטבע שלו, האנטי טבע שלו, ואם הוא יעמוד בניסיון הזה, הוא יגיע לרום המעלות. אומר הזוהר הקדוש, והאלוקים, מידת הדין, מנסה את אברהם אבינו, דווקא את אברהם אבינו, את מידת החסד של אברהם אבינו. קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. תעשה פה מעשה שהוא האנטי חסד. אנטי כביכול האהבה כלפי הבן שלך. לקחת את הבן ולעקוד אותו, לכאורה מעשה כזה שהוא אנטי חסד. בוא נראה אם אתה מסוגל לעשות דבר כזה בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. כמובן שהקדוש ברוך הוא ידע שאברהם אבינו יכול לעמוד בניסיון, אחרת לא מעמיד אותו בניסיונות כאלה. וכמובן שאנחנו לא מתיימרים להגיד שהיינו עומדים בניסיון כזה. וגם הקדוש ברוך הוא לא ינסה אף אחד מאיתנו בניסיון כזה קשה. אבל אצל אברהם אבינו, כדי להגביע אותו לרום המעלות, והאלוקים ניסה את אברהם. ויאמר אליו אברהם, אברהם, ויאמר הנני, אני מוכן. מה זאת אומרת אני מוכן? אני מוכן, אומר אברהם אבינו, לעמוד בניסיון הזה שהוא נגד. קח נא את בנך, את יצחק. מה זה את יצחק? אני מנסה אותך, פה במידת הדין פה. במידה שיהיה ההפך מהחסד. בוא נראה אותך איך אתה תעמוד בזה. קח נא בבקשה תעמוד בניסיון הזה, כי אם לא תעמוד בניסיון הזה, אומר האלוקים לאברהם אבינו, יאמרו שאר הניסיונות לא שווים. מה זה לא שווים? זה חסד. זה לא היה נגד האנטי של אברהם אבינו. הניסיון נגד האנטי שלו, זה הניסיון האמיתי. זה הניסיון הגדול ביותר, זה הניסיון הקשה. וברגע שאתה תעמוד בניסיון הזה, הרי שניסיון כזה ישליך על כל הניסיונות ולהגיד, אין, אברהם אבינו נאמבר וואן בכל הניסיונות. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועומד בכולם. לכן בשביל יצחק זה לא נקרא ניסיון, כי יצחק זה מידת הדין, עיקוב הדין את ההר, הקדוש ברוך הוא אמר, הקדוש ברוך הוא ציווה, זה עיקוב הדין, אצל יצחק זה לא נקרא ניסיון. בספרי החסידות כתוב דבר יפה, וירא את המקום מרחוק, המקום זה הקדוש ברוך הוא שנקרא מקומו של עולם. וירא את המקום מרחוק, הקדוש ברוך הוא, השיל מעליו את כל ההשגות הרוחניות שלו ונתן לו להתמודד עם הניסיון הזה לבד בכוחות של עצמו, בכוחות פרטיים שלו. ואברהם אבינו עומד בניסיון, אומר לו המלאך, אתה ידעתי כי גדול השם מכל, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה ולא חסכת את מנך את יחידך ממני. אז יש מפרשים שמסבירים יפה, ככה שמעתי מהרב רוזנבלום, אומר, מה זה ממני? ממני, אומר המלאך, אני המלאך שנבראתי מהמצווה הזאת, ואני ההוכחה הזאת שעמדת בניסיון. אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה במידת הדין. אתה גם כן מידת החסד וגם את מידת הדין הצלחת להקליט, שזה נקרא מידת הרחמים. זה הקו האמצעי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה, עמדת בניסיון. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם, רבותיי, נותן לו אדם ניסיון כדי להגביה אותו, כדי להרים אותו. יש במטרה של הניסיונות מטרה אחת, והיא להגביה אותו, להגיד על רום המעלות, אל תישאר מה שאתה, תהיה יותר למעלה, תגביה עוף למעלה. אבל בשביל להגביה עוף למעלה, אני חייב לתת לך איזה אתגר שתעבור אותו, איזה מחנה אימונים שתעבור אותו. למשל, למה הדבר דומה? דרו לעצמכם, אבא אחד מגיע
למחנה אימונים של הבן שלו, סיירת מטכ"ל, ומה הוא רואה? גדרות תיל, גבשושיות, בורות, קופצים, נופלים, נחבלים. והוא שואל את המפקד, מה קורה פה? מה זה הדבר הזה? הוא אומר למפקד, תשמע, אני קבלן, יש לי כסף, ברוך השם. אני עושה לך פה משטח אספלט, אף אחד פה לא ייפול, לא ישבור רגל, לא ייפצע, לא זה. הכל עליי. אני רוצה שהבן שלי יהיה בתנאים טובים. צוחק, צוחק המפקד ואומר לו, אדוני, אולי אתה לא יודע לאיזה בסיס נכנסת, אבל פה זה סיירת מטכ"ל? חביבי, פה זה מתחם האימונים שלנו. כאן אנחנו מתאמנים. אימונים זה עם בורות, עם נפילות. וכמו שאומרים, מה שהיה לא מחסל, מחשל. עם הדברים האלה מתמודדים פה, במקום הזה. אדוני, פה זה לא משטח אספלט. פה זה לא מה שנקרא מחפשים תנאים בכיף. פה זה נקרא להתאמן. שמתאמנים, מתאמנים בתנאי שטח. למה? כי במלחמה האמיתית לא יהיה אספלט. יהיה תנאי שטח קשים מאוד. ועם זה אנחנו צריכים להתאמן. אמר הרב מפונוביץ', אמר דבר גדול, אמר, הגענו לעולם הזה למתחם האימונים. אם קשה, סימן שאתה מתאמן, סימן שאתה באימונים. אם קל לך, סימן שאתה רוצה להישאר במצב שלך, סימן שאתה לא רוצה לעלות, להתאמן, להגיע לקבל דרגות יותר גבוהות. אם אתה רוצה לקבל דרגות יותר גבוהות, הגעת לעולם הניסיונות, תעמוד בניסיון, לקבל את הדברים באהבה, להבין שהקדוש ברוך הוא מנסה אותי כדי להרים אותי, כדי להגביע אותי. ושאני אעמוד בניסיון, שאת תעמדי בניסיון, אתם תגיעו לרום המעלות, לרום הפסגה, ותזכו לחיי נצח, ותזכו גם כן לשכר טוב בעולם הזה, או בעולם הבא. אמן ואמן. תודה רבה.